תודה רבה. עשרה בטבת. עשרה בטבת, אחד מהטעניות על החורבן, אחד מארבע הטעניות שלנו. עשרה בטבת, היום שבו התחיל המצור. זה עם יתמור, זה היום שבו רצו החומות. תשעה באב, היום שבו נחרב את המקדש. וצום גדליה. אחרי החורבן, שהשארית הפליטה שנשארה בארץ, גלתה. בכל שנה, כשמגיע הצום, מתעוררות השאלות. מי שהיה כאן כשדיברנו על צום גדליה, תשרי, שאלת השאלה בדיוק גם על חודש על עשרה בטבת. אני מבין שצריך לעשות תעניות על החורבן, בכל זאת נחרבו את בית המקדש, הראשון והשני, זאת דבר עצוב, אנחנו עצובים שיהיה לנו בית מקדש, כל דור שלא נבנה בימיו, לא נחרב בימיו. אבל למה ארבע? למה ארבע? למה צריך תענית? ארבע תעניות על צום המקדש. ממה נפשך? אם אתה רוצה להתאבל הרבה בבית המקדש, וצריך להיות עצוב על זה שבית מקדש, אז צריך כל יום לעצום. כל יום אין לנו בית מקדש. 365 תעניות. ואם אתה אומר, תמיד הוא יום מיוחד, אז יש לנו כל תמיד אחת. תשעה באב. תשעה באב זה הצום המרכזי, זה האירוע המרכזי. נכנסה בית המקדש הראשון והשני. תשעה באב הוא היום הגדול, היום המשמעותי על החורבן. למה צריך עוד תעניות? זו לא רק שאלה הלכתית, היסטורית, מה שאני שואלה עכשיו, זו גם שאלה שאני חושב שמפגיעה לנו מאוד בהרגשה שלנו. כי הנה, מגיע עשרה בטבת, בסדר? כולנו רעבים, אף אחד לא אכל ארוחת בוקר. נמשיך להסתובב רעבים עד השעה 4-5 אחרי צהריים, אחרי זה נאכל, טוב. אז זה יום כזה משובש כזה, שהפריעו לנו בסדרי הלימוד שלנו, קצת היינו רעבים, אולי קצת עוזר לדיאטה, אבל חוץ מזה אנחנו לא מרגישים כלום. לא מרגישים כלום. על מה אתה עצוב? על מה אתה נת היום? למה אתה לא אוכל? לא יודע, אמרו שיש צום, אז אני לא אוכל, וכשזה גמר, אז אני אתחיל לאכול. קשה לנו להתחבר לימים האלה, קשה לנו להבין מה, על מה אנחנו צמים בדיוק? על החורבן? נו, זה תשעה באב, אני מבין. תשעה באב זה יום משמעותי, הלכות מיוחדות, מנהגים מיוחדים, זה באמת, מרגישים תשעה באב, מרגישים חורבן, יש קינות, משהו אחר. עשרה בטבת, מה? מה שעשרה בטבת? עשרה בטבת התחיל המצור. טוב, יופי. למה צריך לציין את זה? מה מיוחד זה שהתחיל המצור? סך הכל זה רק עוד שלב בדרך אל החורבן. באים הבבלים, שמים מצור על ירושלים, ומנסים להפקיע את העיר, לוקח להם הרבה זמן. עד שבסופו של דבר צריכים איכשהו, כן, זה הייתם מצור אור, הנצורים מנסים להתנגד, מאבק ארוך מאוד של הרבה חודשים, עד שבסוף מתחילים לפרוץ את העיר, ובסוף גם מצליחים לשרוף את המקדש. אז בסדר, אז מה חשוב מכל הסיפור הזה? שנחרב בסופו של דבר את המקדש, זה מה שמפגיע לנו, אז זה אנחנו עצובים. מה עכשיו אתה מציין זה שהתחיל המצור על ירושלים? למה זה חשוב לך לציין את זה לדורות? למה זה כל כך עצוב? כל כך עצוב, שצריך לקבוע את זה צום מיוחד. אני מרגיש שזה מה שקשה לנו להתחבר לצום הזה. אני אשאל את השאלה גם על י"ז בתמוז, אני אשאל את השאלה גם על צום גדליה. תשאל למה אני מבין, כל שאר התעניות, אני לא מבין למה צריך לעצור בהם ולשים אותם בצום עליהם במיוחד. מסכים איתי? אני חושב שזו תחושה ש... אבל אם חז"ל אמרו לנו שיש תענית, ולפני חז"ל, בנביא, בזכריה כבר מוזכר לנו התעניות. יש דמות תענית על עשרה בטבת. צריך לומר שכנראה יש משהו מיוחד באירוע הזה, משהו מיוחד ביום הזה. זה לא סתם עוד תענית על החורבן. אם זה עוד תענית על החורבן, זה באמת היה מיוחד. זה סתם יום אחד אם מספיק. בעשרה בטבת כנראה יש משמעות מיוחדת שהיא כמובן קשורה לחורבן, אבל היא לא דווקא מה שבא לידי ביטוי בתשעה באב. בכל צום, בכל תענית מהתענית על החורבן יש לנו משמעות בפני עצמם. מה שאני רוצה עכשיו לעשות, אני רוצה לטעון
להראות את זה, שעשרת טבת הוא יום מאוד מיוחד, ויש לנו נביא שנשלח במיוחד כדי להכין אותנו לקראת עשרת טבת, וכל הנבואות שלו, כל מה שהוא דיבר וכל השליחות שלו הייתה להכין אותנו לקראת היום הזה של עשרת טבת. ואני מתכוון לנביא יחזקאל. מה שאני אעשה עכשיו, לסיים קצת במהירות, ננסה לעבור הכל הספר. אני רוצה לספר לא נצליח, אבל לפחות על הקטעים המרכזיים בספר. אני רוצה להראות שכל שליחותו של יחזקאל יצא כדי להכין אותנו לקראת עשרה בטבת. כמובן, נדבר גם על החורבן, נדבר גם על הרבה דברים, אבל אם אני רואה שספר יחזקאל יחידה אחת, יש לו הרבה נבואות, אבל אני מחפש את המכנה המשותף, מה התפקיד של יחזקאל, למה הוא נשלח? הוא נשלח להכין אותנו לקראת עשרה בטבת. בשביל זה אני צריך לעבור מטר ככה על רוב הספר, אני אקפוץ ככה מפרק לפרק כי הייתי צריך להגיד לכם מראש שיקרו את כל הספר ואז תבואו לשיעור, אבל אז אף אחד לא היה מגיע. אז אנחנו נצא ככה לקפוץ במקום למקום, תנסו לעקוב אחריי, אני אקרא הרבה במהירות, ושנספיק כמה שיותר וכמה שיותר מהר, ואני אנסה לראות את המשמעות של נבואת יחזקאל. אז יחזקאל הוא נביא שחי בחוץ לארץ, הוא היה בבבל, יחזקאל גולה עם היהודים שגולים מירושלים עוד לפני חורבן בית המקדש. נכון? הגלות המרכזית, הגלות העיקרית שעם ישראל גלה בה הייתה עוד לפני החורבן, גלות יהויכין, שעם ישראל מוגלה בבלה, ורוב עם ישראל ורוב יושבי ירושלים גולים לשם. בירושלים נשארים ממש דלי העם, אנשים, רק האנשים הפשוטים, החלשים בחברה, נשארים בירושלים עוד כמה שנים, עד שאחר כך במלכות צדקיהו יבוא מלך בבל ויכבוש את ירושלים וישרוף אותה. אז יחזקאל גלה בגלות הראשונה, בגלות העיקרית, כשרוב העם גולה, והוא יושב עכשיו בבבל, והוא יש לו תפקיד, הוא נביא שנמצא עם העם בבבל, והוא מכין את העם, מורה את העם איך הוא צריך להתנהג את פי דרכי השם. אני אצלק עוד הפרטה את הפרק הראשון של ספר יחזקאל. נתחיל בזה, נבואת ההקדשה של יחזקאל. יחזקאל ממונה אליו. זו נקרא את הפסוקים הראשונים של יחזקאל. ויהי ב-30 שנה, ברביעי ב-5 לחודש, ואני בתוך הגולה על נהר כבר, נפתחו השמיים ואראה מראות אלוהים. יחזקאל מתאר מראה מיוחד. ב-5 לחודש היא השנה החמישית לגלות המלך יהויכין, היה דבר השם אל יחזקאל בן נבזי הכהן בארץ כסדים, אני הכבר, ותהי עליו שם מיד השם. ולאמן, והנה רוח סערה בא מן הצפון, ענן גדול ואש מתלקחת ונוגה לו סביב, מתוכה כי אין החשמל מתוך האש, מתוכה דמות ארבע חיות, וזה מראיהן דמות אדם להנה, וארבע פנים לאחת, ארבע כתפיים לאחת להן, וארבע רגל ישרה, וחרבותיהן בכף רגל עגל, ומכסים כי אין נחושת כלל, וידיעתם מתחת כנפיהם על ארבעת רבעיהם, ופניהם כנפיהם לארבעתם, חברות אישה אל אחותה אל כנפיהם, וישר ומלכתן, איש שדבר פנה וילכו. ודמות פניהם על פני אדם, ופני אריה אל הימין לארבעתם, ופני שור מהשמאל לארבעתם, ופני שר לארבעתן, ופניהם וכנפיהם פרודים מלמעלה, פרודות מלמעלה, ויש איש שתיים חברות איש שתיים מכסות גביעות להנה, ואיש אל עבר פנה וילכו, אל אשר אריה שם הרוח הלכת ילכו, ולא יישר ומלכ והאורות מתמראה על הפקידים ומתהלכת מהחיות ונוגה לאש ומתהלש יוצא איבר. והחיות רצו לשוב ומראה בזן. והרי החיות, והנה אופן אחד בארץ אצל החיות זה ארבעת פניו. מראה האופנים ומעשיהם כאין תרשיש ודמות אחת להבעתם ומראיהם ומעשיהם כאשר יהיה אופן בתוך האופן להבעת רביהם ולכתם ילכו ולשם מלכתם ולידיהם וגובלם ויראלם ולבותם ולבניים ולבותם ולבעתם ובלכת החיות ילכו אופנים אצלם ובנסה החיות מעל הארץ נסע האופנים אשר יש מרוח ללכת ילכו, שם הרוח ללכת, האופנים נסעו לעומתם כרוח החיה באופנים, ונחתם ילכו ובאופנם יעמודו, ונסעם על הארץ ונסעו האופנים לעומתם כרוח החיה באופנים. ודמות הראשי החיה רקיע, כן הקרח הנורא, נטוי על ראשיהם מלמעלה. מתחת הרקיע, כנפיהם ישרות שאלה אחותה לשתיים מחסות להנה, ושתיים מחסות להנה, את הפגיעותיהם, ומה כתבות כנפיהם בכל מים רבים, כל שדיים ולכתם כל המולד, כל מחנה והעובדם תרבן לחפיהם, וכל מה על הרקיע אשר הראשם והעובדם תרבן לחפיהם, ומה על הרקיע אשר הראשם כמראה אבן ספיר דמות כיסא, ועל דמות הכיסא דמות כמראה אדם עליו מלמעלה.
רכב חשמל, כי מראה יש בעת בית הסביב מראה מוכנה ולמעלה, ומראה מוכנה ולמטה, ראיתי כמראה יש בינו כמו סביב, כי מראה הקשת אשר יהיה בענה ביום הגשם, כי מראה לו בסביב, ומראה דמות כבוד השם, ויראה, ויפול על פניי, וישמע כל מיני. קראתי את זה מהר, אני מקווה שקראתי את זה מספיק מהר, כי מה שמתואר פה זה מעשה מרכבה. מעשה מרכבה, יחזקאל רואה את המרכבה, זה אחד הסודות הגדולים בתנ"ך. חז"ל אומרים שלא מדברים על מעשה מרכבה ברבים, אז אסור לי לדבר עכשיו על מעשה מרכבה, אני גם לא מבין מה כתוב כאן. אבל מה שכן, כן, אנחנו רואים בפסוקים, מה שרואה יחזקאל, הוא רואה מרכבה, הוא רואה חיות, ארבע חיות, שיושבות על ארבעה גלגלים, פחות או יותר ממה שאנחנו מבינים מהפסוקים, ממשל הפסוקים שיש כאן. והוא מתאר את הכנפיים ואת כל התיאור של המרכבה, וזה לא כל כך חשוב לנו עכשיו. ויש את הגלגלים של המרכבה, ועליהם חיות, ועליהם איזה דמות רקיע, ומעל הרקיע כיסא, ועל כיסא יושב כמראה דמות אדם, הוא מראה דמות כבוד השם. מראה מאוד מיוחד, מראה מאוד נשגב. כשחזקאל רואה את זה, ויראה, ויפול על פניי. הוא רואה את המראה המיוחד הזה, את המראה הגדול הזה, והוא נופל על פניו. למה הוא רואה את המרכבה הזאת? למה השם מראה לו את... לא שאני מנסה להבין. אבל הוא שומע הכל מדבר. למה מתחיל את הרקבית וזה כבר שהוא יותר חשוב גם. היום אליי. בן אדם, עמוד על רגליך ודבר. כן, הוא כולו מתעלף מה שהוא ראה, זה שהוא אומר לו, תקום, רוצה לדבר איתך. איך אני אקום? אני כולי שמור. אתה בא ברוח כאשר דיבר אליי, ואתה מתעניין אליי, וישמע את מדבר אליי. היום אליי, בן אדם, שולח אני אותך לבני ישראל, הם גויים המעודים אשר מרדו בי, הם מעבר אותם פשעו בי, עד עשר היום הזה. לבנים, קשי פנים וחזקי לב אני שולח אותך אליהם. ואתה עליהם, כל מה השם אלוהים. והמה, אם ישמעו בי מחדיו, כי בית מירי המה, וידעו, כי נביא היה בטח. תשמע, אני שולח אותך עכשיו לעם ישראל, אני אמלא אותך, זה נבואת המינוי של חזקאל. אתה הולך עכשיו לדבר עם עם ישראל, תדע לך, עם ישראל, עם לא כל כך צדיק, הם אשר מרזו בי, הם אבותם פשעו בי, הרצים היום הזה, עם פושע, עם מורד, הם קשי פנים וחזקי לב, אתה התפקיד שלך לדבר אליהם, אתה צריך להחזיר אותם מתשובה, להגיד להם כל מה שהם אלוהים ולדבר אליהם מה שאני אגיד לך להגיד להם. הם יקשיבו? הם ישמעו לך? לא ברור. המה, אם ישמעו ואם יחדלו. לא יודע אם יקשיבו או לא, אתה יודע מה? אפילו לא מעניין אותי. או שיקשיבו או שלא. בית מרי המה, סיכוי כאילו שיקשיבו. אבל אתה צריך לדבר. איזה שליחות מעודדת, כן? ממש נחמד להיות כזה נביא. אומרים לה, אומרים לה, תקשיב, אתה יכול להגיד לעם ישראל דברים קשים מאוד, עם ישראל פושע וחוטא, לא יקשיבו לך בכלל, ואתה מצווה להגיד. אז אם לא יקשיבו לך בכלל, למה להגיד להם? מוזר, זכון שליחות מיותרת. אתה אומר שהם לא יקשיבו לך. המה, אם ישמעו, אם יחדלו, כי בית מרי המה. וידעו כי נביא היה בתוכם. ואתה בן אדם, פסוק ו', אל תירא מהם, ומדבריהם אל תירא, כי רבים וסלונים אותך, ולקרבים אתה יושב. מדבריהם אל תירא, ומפני מת אחד, כי בית מרי המה. ודיברת את דבריי אליהם, אם ישמעו, ואם יחדלו, כי מרי המה. אל תפחד מהם. יש לך מה לפחד, כן? אתה יכול להגיד להם דברים לא קלים, לא פשוטים. הם לא רוצו לשמוע את הדברים שלך, בכלל לא רוצו. אבל אתה צריך להגיד להם, תקשיב להם, זה יעזור. אם יחזרו בתשובה, אם יתקנו את דרכיהם, סיכוי כאוש בית מרי המה. זה לך אבל בכל זאת, אם ישמעו ממחדל, לא משנה. לא משנה אם יקשיבו או לא, כי מרי המה. ואתה בן אדם, שמע את אשר אני מדבר אליך, אל תהיה מרי כבן המרי, אתה אל תהיה כמותם. זה פיך ויכולת אשר אני נותן לך, וירא מן היד שלוחה אליי, והנה בו מגילת ספר, אפרוס אותה לפניי בכתובה פנים ואחור, וכתוב אליה קינים אתה תבלע את המגילה שהשם נותן לך, זה הדברים שאני נותן לך להגיד להם, מה זה המגילה, מה כתוב בה? כלים והגר חורבן היום ונורא בכי אדיר, זה אני מה שאתה עובדתי לעם ישראל. תתנו לכם עוד שנייה, הכל נגמר, הכל נשרף. ואומר אליי בן אדם את אשר תמצא יכול, יכול את המגילה הזאת ולך לדבר על בני ישראל, בית ישראל, ותפתח את פיו ויחרה את המגילה הזאת.
גם אלא בן אדם בתניחת האחר ומייך אתה בן את המילה הזאת שנותן לך לרחות ואוכלה ותגיד בפי קליטה של צדוק ואומר לבן אדם לך זו על בית ישראל ודיברת בדברה אליהם כי לא על עם עם כשפה וכבדי לשון אתה שלוח אני לא שולח אותך לאיזה עם שלא מבין את השפה שלך אם היא תשלח אותך למואבים לאדומים, לעמונים הם מדברים מואבית, אתה מדבר עברית, הם לא יבינו אותך בכלל לא על עם כזה, דרך כזה עם שמבין טוב מאוד את השפה שלך את בית ישראל לא על עמים רבים, עם כשפה וכבדי לשון אשר לא תשמע דבריהם אם לא להם של עתיך, הם ישמעו אליך אתה יכול להגיד, להגיד כאלה דברים קשים שגם הייתי שולח אותך שם לעם שלא מבין את השפה שלך, הם לא מבינים אותך רק מהעוצמה, הם מבינים אותך עם אחר שלא מבין את השפה אבל אתה יודע למי אתה הולך? לעם ישראל שמבין טוב מאוד את השפה שלך הוא יודע טוב מאוד מה אתה אומר לו ובית ישראל לא יבוא לשמוע אליך כי אינם שאוהבים לשמוע אליי כי כל בית ישראל חזקם, הם חוקשב להלמה הם מבינים טוב מה שאוהבים בהם, יודעים טוב עברית, יקשיבו לך ולא יקבלו את מה שאתה אומר הם לא שומעים לי, אז איך הם ישמעו לך? הנה נתתי את פניך חזקים לעומת פניהם ואת מצחך חזק לעומת מצחם כשמיר חזק מצור נתתי מצחך לא תראה אותם ולא תראה את פניהם כי בי מרי קיצור ממש מין נבואה קשה נבואה כמה הקדשה קשה צריכים את יחזקאל, עם ישראל, אומרים תקשיב מראש, זה בית מרי, זה בית מרי, הם מורים כל הזמן, כל הזמן בוגדים בי, פושעים, חוטאים, לא יקשיבו לך, אין סיכוי שיקשיבו לך, עמים אחרים יקשיבו לך, הם לא, אין סיכוי, לך תגיד להם כל הדברים הקשים. למה? מה הסיבה? מיותר, לא? סתם בשביל להצבן אותם, סתם בשביל שיחזקאל תסתכם, כי הוא אומר לו, אל תפחד מהם, זאת אומרת שהיה מה לפחד. בטח שהם לא ישחד, אתה בא להגיד להם כאלה דברים קשים אתה יודע, מראש הם לא יקשיבו לך אז בואו שהם ינסו לעצור אותך זה מסוכן אז מה טוב בזה? בשביל מה זה? ממש לא מובן פסוקים אחרונים ואומר אליי בן אדם את כל דברי אשר אדבר אליך כך בלבבך ובאוזניך שמע ולך בוא אל הגולה את בני עמך ודיברת עליהם ואמרת עליהם כה אמר השם אלוהים אם ישמעו הם יחדיו לא מעניין איך תוקעים לך? תשאינו רוח השמע אחראי חומש גדול ברוך כבוד השם במקומו וכל כנפי האחריות משיקות ישראל לחותה וכל האופנים לומדם וכל רעש גדול ורוב נסעתני ותכני ועמך מר בחמת רוחי ביד השם היחס אז כאילו הוא מספר לעצמו קיבלתי את התפקיד הזה, קיבלתי את ההקדשה הזאת ואני מרגיש מר, מר ועמך מר בחמת רוחי מה לעשות עם כזה תפקיד? אז זה כזה, כזאת משימן ביד השם עלי חזקה ואבוא אל הגולה תל אביב היושבים בני הרכבר וישב הם היושבים שם וישב שם שבעת ימים יושבים בתוכם שבעה ימים חזקנו מסוגל לצאת מהבית לדבר מילה קיבל את התפקיד שבעה ימים בדיכאון בטח בדיכאון זה כזאת נבואה אחרת כזה תפקיד כמו יכול לעשות ממש לא נעים אמר לו זאת נבואה קדשה אחת מעניין שמשום מה אחרי זה יש עוד נבואה קדשה אחרי שבעה ימים שהוא יושב בבית כולו בדיכאון, בשקט, לא מסוגל לדבר, לא מסוגל לקום הוא מדבר על המשך עוד טוב פסוק תדבר נזיין זה מקצה שבעת ימים והיא כבר השם אליי לבין עוד פעם השם מתגלה אליי בן אדם צופה נתתיך לבית ישראל ושמעת מפי דבר והזרת אותם ממנו למה הוא לא קורא לבן אדם כמו זה? למה לא קורא לו הנביא יחזקאל ועוד הרב הגאון יחזקאל אתה אומר בן אדם זכות לעומתו זכות לעומת הקדוש ברוך הוא זה גם ביטוי תקיף, נכון? בן אדם שמי שהוא קומן צועק, נכון? בן אדם כן, אני שולח שלך אני חי לבית ישראל אתה בן אדם, שמע את השם נדבר עליך ולא, אתה יחזקאל בני האהוב בן אדם נכון, אתה רואה את התקיפות של הדיבור כל הסגנון של הדיבור מאוד קשה מאוד תקיף נכון, לא נותן פתח ליחזקאל לדבר בכלל בן אדם, כשהתפקיד שלך, קדימה עליך הכל כזה מאוד כבד, מאוד קשה מאוד מאיים בטח שיחזקאל ירגיש כך לא נעים אבל עכשיו אנחנו נגיד לנבואה השנייה זה כבר נשמע קצת אחרת איזה השם אני אמרו בן אדם? גם אומר בן אדם, אבל תראו את ההמשך צופה נתתיך לבית ישראל
ושמעת מפי דבר והזדרת אותה ממני. אני אמנה אותך להיות צופה. מה הצופה? אנחנו מכירים את נבואת הצופה, תבוא שוב את בהמשך הספר. צופה זה אדם שעומד על החומה, כן, יש תפקיד, הוא המשקיף. הוא עומד על החומה והוא מסתכל מרחוק, הוא צופה למרחוק. כשהוא את האויבים מגיעים, התפקיד שלו זה להזהיר את אנשי העיר. כשהאויבים מגיעים, אז צריך להתכונן, מלחמה מגיעה. הוא צופה, הוא השומר, כל אנשי העיר סומכים עליו. הוא צריך להתריע בפני מלחמה, כי אם האויב יגיע בהפתעה בלי שנדע את זה מראש, הוא יתקיף אותנו וכל העיר תלך. אז הוא מעמידים צופה על החומה שמסתכל מרחוק, וכשהוא רואה שם תנועה מרחוק, הוא מזהיר את כולם, אפילו את הסירנות, ומתגייסים להגן על העיר. אז אתה צופה לבית ישראל, אתה צריך להגן על עם ישראל. אתה צריך לדאוג להם, שלא יפגעו מהאויב. ומי זה האויב? מי זה האויב כאן? מה? הקדוש ברוך הוא יחזור הוא עצמו, נכון? ושמעת מפי דבר, והזהרת אותם ממני. אני שולח אותך להזהיר את עם ישראל מפניי. ואומרי לרשע מות תמות, ולא הזהרתו, ולא דיברת להזהיר רשע מדרכו הרשע וחיותו, הוא משה הבא, הוא נמות. למו מי הקרב? אם אתה לא תזהיר את הרשעים, אם אתה לא תזהיר אותם מתשובה, אז הרשעים יקבלו משהו בגלם, אבל אתה גם תקבל עונש. למה? אתה צופה. אתה מעלת בשמירה שלך. ואתה כי הזהרת רשע, אם תזהיר את הרשע והוא לא שם מרשעו מזרקו הרשע, אז הוא ישלם את המחיר, הוא בבני למות, אבל אתה כשלך הצלת, כי אתה עשית את המשימה שלך. ואותו דבר הפוך, ושוב צדיק בצדקו ועשה ומנסיתים משהו לפניו, הוא ימות. כי לא הזהרתו בחסדו ימות, לא תזכר לצדקו אשר עשה ודמו מלך אבקש. אתה כי הזהרתו, צדיק לבדיחתו, צדיק ולא חטא, חיים ויחיה, כי נזהר, ואתה את נפשך הצלת. כלומר, יש לך משימה. מה יקרה אם הצדיקים הרשעים יקשיבו, לא יקשיבו, זה בעיה שלהם, זה נכון, כבר כל אחד האחדות שלו. צדיק שחתן, נסתם לך בתשובה, עכשיו לא כל כך ימר עצור בתשובה, אבל לך יש תפקיד. אתה צריך להזיר את העם ישראל מפניים. אם תעמוד במשימה, להזיר את העם, אז אתה הצלת את נפשך. חושבים פה עכשיו קצת נבואה אחרת, קצת טון אחר, נכון? הוא אומר, התפקיד שלה היה חזקה, להיות צופה, זה להזיר את העם. להגיד להם, תיזהרו, הקדוש ברוך הוא הולך להניש אתכם עכשיו. תיזהרו, הוא מתקרב, תחזרו בתשובה. והתפקיד שלך, יש לו, אנחנו מצפים שגם יקשיבו לתפקיד שלך. מצפים שאנשים שיקשיבו לנבואות שלך, להזהרות שלך, הם יחזרו בתשובה. ואם יחזרו בתשובה ויהיה טוב, אז הכל יהיה בסדר. הקדוש ברוך הוא אויב, לא יפגע בעם ישראל. אתם יודעים שזה נבואות קצת אחרת? והרבה דברים זה אחר. כי כאן יש סיכוי. נכון? הוא אומר לחזקאל, אתה צופה, תזהיר את העם. אני בא לפרוע מהם, אני בא להעניש אותם, תזהיר אותם, שיחזרו בתשובה מהר, כי אחרת יהיה אסון. אבל אם תזהיר אותם ואם יזהרו, אז טוב מאוד, ואני שמח שהם חזרו בתשובה. יש סיכוי לנביא, נכון? הוא הנביא הרבה יותר רכה, הקדשה יותר נוחה. יש לך תפקיד חיובי. נכון, שלא יקשיבו, בסדר, אבל אם כן יקשיבו, זה טוב מאוד. יש לך אחריות. בנבואה הקודמת, בכלל לא אכפת לנו, בהקדשה הקודמת, אם יקשיבו לך, לא יקשיבו. אם ישמעו מי יחדלו, בית מירי אימה, אין סיכום לך שיקשיבו. עמים אחרים יקשיבו, הם לא. הוא אומר, לא, אתה צופה, תזהיר את העם. הם עולים להיענש עוד מעט. אבל יש סיכוי, אין סיכוי. אתה מזהיר אותם בלי שהם יקשיבו לך, או שאתה צופה. סתירה, נכון? לא, לזה נגמרת הנבואה הזאת. פסוק הבית, ותהי אליי שם יד השם, ואומר אליי, קום צי לבקעה, ושם אדבר אותך. זה היה בבית, נכון? הוא יצא, הוא היה בקרב בבקעה, שם הוא קרא את המרכבה, ושם הוא קיבל את הנבואה הקשה עם השליחות הקשה, חזר הביתה. שבעה ימים חושב הבית, גאה ראשי אומר דברים יותר קצת יותר נוחים, קצת יותר נעימים, תפקיד קצת יותר מרגיע. אחר אומר לו, צא חזר לבקעה. ואיכשהו לבקעה שם לשדה, יוצא לדבר איתך עוד פעם. יוצא לבקעה, ותהי אליי את השם עד השם ומלאי תקום בצל הבקעה שם עד לבוא אותך, או עקום בצל הבקעה, וידי שם כבוד השם עומד. וכבוד השם הייתי עד נער כבר, ואני פועל על פניי, שוב עומד למרכבה, שוב לפני שבוע, לפני שבעה ימים, ושוב אני נופל על פניי, ואתה בא ברוח ואתה עמדי על רגליים ודבר אותי, ואני אומר אליי, בוא נסתגר בתוך ביתך, אני שואל לך עכשיו להסתגר בתוך הבית, ואתה בן אדם, הנה נתנו עליך עמותים, ואסרוך בהם, ולא תצא בתוכם, ולשונך אדביק אל חיקך, ונעלמת. ולא תהיה ואיש מוכיח, כי בית מרים. לך הביתה,
ואני מדביק לך את הלשון, אתה שותק, נעלם, נעלם באלף. לא תהיה להם לפעמים לך, אל תוכיח אותם. אז שאני לא מבין כלום. לפני שבוע, אמרת לי, לך, תגיד להם, כל מה שאומרים יחדלו, ותלך להם, תגיד להם, אל תפחד להם, אה? עבר שבוע, נשאו בביקה, שבוע, אותו מראה, אתה לא מדבר. לא תהיה להם לי שמוכיח, כי בית מריהם. ומדברו אותך, את תחת פיך. אתה מראה להם כל מה השם יראים, השומע ישמע, אני יודע לכדל כי בית מריהם. עכשיו אתה לא מדבר. הכל פה לא מובן. נבואת הקדשה אחת קשה, הולכים הביתה, נבואת הקדשה רכה יותר. חוזרים חזרה לביקה, נבואת אותה, נבואה קשה. אם ישמעו וידלו, אבל עכשיו אתה מדבר. מדבר או לא מדבר? מה יש כאן לעשות עכשיו? רק נבואת הקדשה, אנחנו ננסה להבין בדיוק את התפקיד שלו ואת המשמעות של הנבואה המסובכת הזאת, המוזרה הזאת. אני אגיד עכשיו, הפרשנים דנים הרבה בשאלה איך מצד אחד אתה אומר לו ללכת לדבר לעם ישראל, אתה שואל, אתה מדביק לו את הלשון ואתה אומר לו אל תהיה לי איש מוכיח. מה הכוונה? יש כל מיני כיוונים בפרשנים להדביר, או הכוונה להגיד להם, תדבר איתם, תגיד מה שאמרתי לך, ואתה אחרי זה לא מדבר אתם אותי. אחרי זה תסתדר, כלומר, תגיד רק מה שאמרתי ולא יותר מזה. או תגיד מה שאמרתי, אבל אל תסביר את זה, אל תהיה לי איש מוכיח, אל תסביר. כלומר, תדבר, אמר, תדבר. איכשהו נמצא את האיזון, את הפשרה בין שתי המשימות האלה. לדבר ולא לדבר. לא ברור כל כך. אבל אני רוצה קצת לעשות סדר בספר, פה אנחנו רוצים להתחיל לרוץ. בספר, אני יודע שאני קורא הרבה, זה אתכם מראש, אבל נעשה לעשות קצת סדר. פרקים א' עד ג' הם נבואת ההקדשה של יחזקאל. בסדר? אומר לו, אתה עכשיו לא מדבר, אבל כדברי אותך, פסוק כזין, כדברי אותך, אפתח את פיך. יבוא יום שבו אני אפתח את פיך. בסדר? ואז כן תוכל לדבר. מתי יקרה היום הזה? רגע מזה, בואו תקפצו אותי ביחד. היום הזה בתור הפרק למד ג' פרק למד ג' אני אתן לפסוק כ"א, ועוד שנה נקרא שם, נקדים קודם כל את הפסוקים שלפניכם, מפסוק א'. שוב יחזקאל מקבל את נבואת הצופה, ממש אותה נבואה שכבר קראנו אותה, בואו נקרא אותה מהר. ויבא השם אלי לאמור, בן אדם, דבר לבני עמך ואמרת להם, ארץ כי אביה עלי החרב, ולקחו עם הארץ איש אחד מקצהם, ונתנו אותו להם לצופה. וראה את החרב באה על הארץ, ותקע בשופר והזהיר את העם, ושמע שומע את כל השופר ולא נזהר, ותבוא אחרת ותקחרו דמו בראשו יהיה, את כל השופר שמע ולא נזהר, דמו בו יהיה, והוא נזהר משם מילץ, והצופה כי יראה את החרב באה, ולא תקע בשופר, והעם לא נזהר, ותבוא אחרת ותקח מהם נפש, ובעבודו נתקח, ודמו מיד הצופה את ראש, הנה בדיוק ההגדרה של צופה, הצופה צריך להזהיר את העם, אם הוא הזהיר את העם והעם לא נזהר, בעיה של העם, ואם הצופה לא הזהיר את העם, והעם חטף, אז הצופה צריך יענש, ואתה בן אדם צופה לתיך על בית ישראל, ושמעת מפי דבר וזרת אותו ממני, אומרים לרשם מות למות, ממש אותה נבואה של צופה, אני מדלג את כל הפסוקים, אתה התפקיד שלך זה להיות צופה. אותה נבואה שראינו כבר בפסקת הספר. ואז בפסוק י' הוא קצת לא מפרט את זה. ואתה בן אדם, אמור על בית ישראל, כן אמרתם לאמור, כי פשענו וחטאותינו עלינו, ובם אנחנו נמקים, ואיך נחיה? אתם אומרים, אנחנו פושעים, אנחנו חוטאים, אנחנו נמקים בעוונות שלנו, איך נחיה, איך נצא מזה? הם אומרים, חי אני מנום השם אלוהים, אם אכפות מות הרשע, כי בשור השם מדרכו בחייו, שובו שובו מדרכיכם הרעים, ולמה תמותו בית ישראל? מה הבעיה? תחזרו בתשובה. אתם אומרים, מה נעשה, אנחנו חוטאים, מה נעשה? תחזרו בתשובה. אתה בן אדם אמור בני עמך, צדקת הצדיק לא תצא לנו ביום אשתו, וירשת הרשע לא יקשל בה ביום שובו אומר אשתו. הכל טוב בתשובה. בתשובה. צדיק שעשתה עוול, יחטוף, אבל הרשע שיחזור בתשובה, נחרג לו. ברורים לצדיק חיו יחיה, והוא בתחת צדקתו ועשה עוול, אל כל צדקה ולזכה, ובעוולו עשה אשר עשה בו ימות, ואומרים לרשע בו תמות,
ושם בחטאתו, ועשה משפחות צדקה, חבול ישיב, רשע גזילה ישלם, וחוקות החיים הלך, ובצע עשות עוול, חיו יחיה, לא ימות, כל חטאת אבא שחטא, לא תזכר לנו, משפחות צדקה עשה, חיו יחיה, יש תשובה. עם ישראל, שומעים את זה, מתפלאים. ואמרו בני עמך, לא ייתכן דרך השם. לא יכול להיות. לא יכול להיות, איך יכול להיות? לא יכול להיות שיש תשובה. והם, דרכם לא תיתכן. לא נכון, הם לא... הם לא צודקים. זה דיון מאוד, מאוד מעניין, מאוד, מאוד מפתיע. פעם ראשונה שעם ישראל שומעים על המושג חזרה בתשובה, פעם ראשונה, אנחנו חוטאים, מה נעשה? אומרים, מה נביא? תחזרו בתשובה. מי שחוזר בתשובה, כל חטאתה אשר חטא לו, תזכר לו, יש תשובה בעולם. אומרים ישראל, לא יכול להיות, אין דבר כזה. מה, אתם לא קראתם תורה מעולם? לא קראתם מכל הנביאים עד עכשיו? מה, פרסה ששומעים למושג תשובה? ואתם אומרים, לא יכול להיות. ואמרו בני עמך, לא ייתכן דרך השם. לא נכון, אתם טועים, אני צודק. מוזר מאוד כל הדיון הזה. אבל אני קופץ לפסוק א', ואני בשתי עשרה שנה, בעשירי, בחמישה לחודש לגלותנו, כן, בשנת 11 לגלות, שזה בעצם כבר, הגלות הייתה, גלות יהויכין, הייתה 11 שנה לפני החורבן. 11 שנה אחר כך, כלומר, קצת אחרי החורבן, כמה חודשים אחרי החורבן, בא אליי הפליט מירושלים למור וקטן. כן, יחזקאל מקבל, הפליט מגיע אליו כמה חודשים, לוקח כמה חודשים להגיע מירושלים עד לבבל, מגיע אליו פליט ואומר, הוקטה העיר, זה היה הרבה אחרי שכבר נחרב בית המקדש, אבל רק אז הגיעה לשמיעה, השמועה הזאת. ויד השם הייתה אליי בערב, לפני בוא הפליט, עוד ערב קודם, לפני שהפליט הגיע, ויפתח את פי, עד בוא אליי בבוקר, ויפתח פי, ולא נעלמתי עוד. הנה, זה הפסוק שחיפשנו. כן, מתי ייפתח פיו של הנביא? כאן. מתי? כשנשמע שמה שנחרב את המקדש. בפרק למד ג' שקביל את השמועה שנחם את המקדש, נפתח פיו. למד ג', כן, שמועת החורבן הגיעה אל יחזקאל, אל גולי בבל, ושם נפתח פי הנביא. מה שאמר לו, שיבוא יום ונפתח לך את הפה, זה קרה כאן. ומכאן... זה שהם לא הקשיבו לנביא? עוד שאלה, אני עדיין מנסה להרכיב את הספר. בסדר, אחר כך אני מנסה להבין אותו. יש תחזיקו מעמד. יש עוד כוח? אתם כבר מוצלשים מהצום? אחר כך מה? ביי. רק התחלנו, לא אמרתי כלום. טוב, מה אני צריך לעבור על כל ספר יחזקאל? טוב, נראה כמה שם כוח, אולי נחלק את זה לשניים. נראה. בא לב, אז הנביא פותח את פיו. ומפה ואילך, מפרק למד ד', אני מסיים, נדולים על מדרג על סוף פרק למד ג', מפרק למד ד', יחזקאל מתחיל לנבא נבואות נחמה לעם ישראל. כן, מפרק למד ד' עד סוף הספר. מכאן כבר יש נבואות נחמה, כבר נחם בית המקדש, זהו, נגמר. מפרק למד ד' זה כבר נבואות נחמה. עד הסוף זה נבואות נחמה. נפתח הפה של הנביא, מה קרה, מתי נסתר הפה של הנביא, מה היה באמצע. אני רוצה לעבור לנבואה החשובה ביותר בכל הספר, ככה אני חושב, כן, בפרק ח', בסדר? כלומר, פה מוקדש לנביא, השם אומר לו, נבואה מאוד מסובכת, ראינו כפולה, מוזרה, שעה שאומר לו, מתי שהוא נפתח לך את הפה? זה קורה כאן, כן, אחרי החורבן. מה קרה פה בעצם? יש פה הרבה נבואות, אני רוצה להתמקד בנבואה העיקרית, החשובה מאוד, כבר יש נבואה קצת ארוכה, אני אקרא, לא אספיק לקרוא את כולה, אבל את הנבואה, את המסר המרכזי של הנבואה. פרק ח', והיא בשנה השישית, בשישי, בחמישה לחודש. אני יושב בביתי, זקני יהודה יושבים לפניי, ותיפול עליי שם יד השם אלוהים. באים מזכנים לשאול, לדבר עם חזקאל, לקבל ממנו עצה, ופתאום הוא קיבל נבואה. תיפול עליי שם יד השם אלוהים. והנה, והנה דמות כמראה אש, ומראה מותניו ולמטה אש, ומותניו ולמעלה כמראה זוהר כעין החשמלה, וישלח תמיד יד ויקחן בציצית ראשי, ותישא אותי רוח בין הארץ ובין השמיים, ותבר אותי ירושלים. חזקאל תופס אותו איזה מישהו,
בציצית ראשו, בשיעור שלו, ומעיף אותו מרחק של מאות קילומטרים בירושלים. או, כמובן לא, שהוא ממש מגיע לירושלים, אלא הכל במראה נבואה. פתאום הוא יושב בבבל, על נהר כבר. ושם פתאום הוא עובר טרח, אף איזה מסע, אף במראה הנבואה, ומגיע לירושלים. מעניין, כבר שנים הוא לא היה בתוך העיר ירושלים. מעניין מה קורה שם עכשיו. אז מראים לו במראה נבואה מה קורה בירושלים. ופיסעני, ותישא אותי רוח בין הארץ ובין השמיים, ותביא אותי ירושלים מאורות אלוהים, אל פתח שער הפנימית הפונה צפונה, מגיע לירושלים אל הר הבית לבית המקדש, אל השער הפונה צפון, כן, אחד משערי בית המקדש, אשר שם מושב סמל הקנאה. מה הפתח של השער? הפתח של בית המקדש, הוא רואה סמל, סמל הקנאה מקנה, איזה פסל. בתוך בית המקדש. בכניסה בית המקדש פסל. פסל של עבודה זרה. ומי הוא חכה שם ליד? והנה שם כבוד אלוהי ישראל, כמראה שראיתי בבקעה. עומד שם ליד הקדוש ברוך הוא כמו שראיתי בבקעה. אותה נבואה מפחידה שראיתי שם את השם. הוא עומד שם בכניסה בית המקדש, הוא מראה, תסתכל. הנה פה הכניסה בית המקדש, פה השער, תסתכל, מה מחכה לך פה בשער? ויאמר אלי, בן אדם, שנה עיניך דרך צפונה, ושנה עיני דרך צפונה, והנה מצפון השער מזבח סמל הקנאה הזה בביאה. ויאמר אלי, בן אדם, הרואה אתה מה הם עושים? תועבות גדולות אשר בית ישראל עושים פה, לרוחקם מעל מקדשי? אתה רואה מה קורה כאן? אתה יושב לך בבבל, אתה יודע מה קורה בארץ, בוא תראה מה קורה כאן. בירושלים, בית המקדש פסל, בתוך בית המקדש, בכניסה. לא חכה, זה עוד לא הכל. ועוד תשוב תראה תועבות גדולות. עכשיו מתחיל סיוב בתוך בית המקדש. הוא נכנס לתוך בית המקדש בשער, והביא אותי אל פתח החצר, והראה והנה חור אחד בקיר, ואומר אליי, בימם חתום לבקיר, ואיך תור בקיר, והנה פתח אחד, ואומר אליי, בואו רואה את התועבות הרעות שהם עושים פה. הוא נכנס לתוך בית המקדש, תוך איזה חדר, כן, הוא כאילו חופר בתוך הקיר כדי לראות מה קורה בתוך החדר, ועבור והראה, והנה כל תבנית, רמס ובהמה, שקט וכל גידולי בית ישראל, מחוקה על הקיר, סביב, סביב. כל הקיר, בתוך בית המקדש, אחד החדרים. בתוך בית המקדש מלא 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 פסלים וצלמים ותמונות ותבניות, מלא עבודה זרה. ושבעים איש מזמני בית ישראל ויזם ושמענו את התוכם, עומדים לפני השם, ואיש מקצרתו בידו, ואתה לא מקצרות עולה, מכתירים קטורת לכל הפסלים שם, בתוך בית המקדש. היום אין אומר. ואומר, אליי, ראית בן אדם? אשר זקני בית ישראל עוזים בחושך, איש בחדרי מתקיתו, כאומרים, אלה שם רואה אותנו, עזב שם את הארץ, אתה רואה מה עושים פה בתוך בית המקדש? חכה, זה עוד לא הכל. ואומר אליי, אותי רשום, תשום תראה, תורבות גדולות השם, מה עושים? לא עוד לא הכל. והביא אותי אל פתח שער בית השם, הוא בתוך המקדש, עבר את העזרות, מגיע לפתח של בית השם, של היכל. שם אנחנו מרחק של 25 מטרים מקודש הקודשים. אשר בית השם הזה שחל על צפונה, והנה שם אנשים יושבות מבקות את התמוז. תמוז, אחד הפסלים של הבבלים. יושבות נשים שם ועובדות את הפסל הזה. אומר אלה, ראית בן אדם? או תשוב תראה טוב עוד טוב מאלה. מה יכול יותר מזה? והביא אותי חצה בית השם הפנימית. והנה פתח חל השם, בין האולם ובין המזבח, כ-25 איש אחוריהם אליך השם, פניהם קדמה והם משתחוויתם קדמה לשם. עומדים ככה 25 אנשים, כנראה מהמנהיגים של העם, עם הגב לבית המקדש, משתחווים לשמש. בין העולם והמזבח. הוא אומר אליי, ראית בן אדם, הנקה לבית יהודה מעשו את התיבות אשר עשו פה, כי מנעו את הארץ חמאס, וישובו לך, יישא לי, אלא שולחים את הזמורה אל הפעם, גם אני אעשה בחמה, ולא תחוס עיני, ולא אחמול, וקרוב לאוזני כמו גדול, ולא אשמע אותם. עכשיו אתה מבין למה אני כל כך כועס? אותה מילה מבחת בני, אז גם אני עכשיו לא מקשיב אותם. ואני עכשיו אחסה אותם לגמרי. הם ינסו לקרוא לי ואני כבר לא מקשיב. ויקרא באוזני קול גדול לאמור, קראו קולות העיר. הוא קורא לה, הקדוש ברוך הוא קורא, הוא עושה סימן, מגיעים אנשים. ויש כלי משחיתו בידו, כל אחד מגיע עם נשק ביד. והנה שישה אנשים פעמים בדרך שער העליון של מופלי צפונה, ויש כלי מפצות בידו, ויש אחד בתוכם לבוש בדים, וקשר הסופר באוזניו. שישה אנשים מגיעים, מקום מראה הנבואה, עוד איזה איש אחד כולו לבוש לבן, עם קשת סופר, עם נוסן, דיו. ויבואו ויעמדו לצאת מזבח הנחושת, וכבוד אלוהי ישראל נעלה מעל הכרוב אשר היה עליו למפתן הבית. זה פסוק חשוב. הקדוש ברוך הוא נעלה, כבוד אלוהי ישראל נעלה מעל הכרוב אשר היה עליו אל מפתן הבית. השם עולה מהכרוב אל מפתן הבית. איזה כרוב? הכרובים, בית המקדש, בקודש הקודשים.
שם השכינה שורה. הוא שוכן על הכרובים בבית המקדש, והוא נעלה מהכרוב ועובר אל מפתן הבית, אל הכניסה של הבית. נקודה מאוד חשובה. ויקרא אל האיש הלבוש בדים אשר כסף תוספה באותניו, ואמר שם אליו, עבור בתוך העיר ובתוך ירושלים, והטבית התו, תסמן בתו, וכל הפושעים האלה. על מסורת האנשים הנכים הנקים, על כל הדברות האלה לעשות מתוכרת, הוא עולה לעמר באוזני, והוא בעיר אחריו. בקיצור, אני יצא קצת, כן, הולך האיש הלבן ומסמן תו על המצח של כל החוטאים שמה, ואז כל האחרים יוצאים כל אחד עם הכלי מפצו, ומחסים את כולם. והקור, אל תחוס עיניכם ואל תחמולו, זקן, בחור ובתולה וטף ונשים, תהרגו למשחית, ועל כל מישהו שעליו אתה, זה גם בחור ובחור. ומתחילים להרוג שמחסה את ירושלים. הכל במראה נבואה, כן? פסוק ח', ויקח אותם ולשאר אני ויקרא על פניו ויזעק ואומר אה השם אלוהים המשחית אתה את כל ישראל ישראל אתה אומר את כולם ככה תחסה את כולם ואומר אליי אבון בית ישראל מיהודה בגדול מאוד מאוד ועשים עליה ארץ דמים והם עליה מותם כי אמרו אתם השם את הארץ אל השם רואה וגם אני לא אכפחות עיני ולא אכמול דרכם ברופים נתתי כן זה מה שאני עושה מחסה את כולם יש פה עוד כמה מאוד אני קצת אדלג הוא רואה שוב את ה הוא נקרא פסוק, פסוק ג', פרק י' פסוק ג', פתאום הוא רואה את הכרובים, פסוק ג', והכרובים עומדים מימין לבית בבואו האיש, וענן מלא את החצר הפנימית, ויהו כבוד השם מעל הכרוב, על מפתן הבית, ומלא הבית את הענן, וחצר מלא את נוגע כבוד השם, וכל כנפי הכרובים נשמע עד החצונה שכל אל שלם מדברו, ואם את סבתו את האיש, טוב וכולי וכולי, אני קצת מדלג, קצת מדלג, פסוק ט' וירב הנה ארבעה אופנים אצל הכרובים אופן אחד אצל הכרוב אחד ואופן אחד אצל הכרוב אחד ומראה האופנים כן אבן תרשיש ומראה מזמות אחד לארבעתם כאשר יהיה אופן מתוך האופן וילכתם על הבת מביהם ילכו לא יסמנו בלכתם כי המקום אשר יפני הראש אחד ילכו לא יסמנו בלכתם וכל מסתרם וגד היום ובידיהם אחד פניהם והאופנים מילים עיניים סביל לארבעתם אופניהם ואופנים להם קורה הגלגל באוזני וארבעה פנים האחד פני האחד פני הכרוב פני השני בני אדם והשלישי בני אריה וערבי פני נשב וירום הכרובים אי החיה שראיתי בנהר כבר הוא הולך את הכרובים ללכו האופנים אצלם, הוא פשוט הכרובים את כנפיהם הלרום ועל הארץ לא עושה באופנים גם הם אצלם, ועובדם יעמודו ורומי ירומו אותם, כי רוח היה בהם, ויצא כבוד השם מעל מפתן הבית, ויעמוד על הכרובים. ויסעו הכרובים את כנפיהם, וירומו מן הארץ לעיני בצאתם, באופנים לעומתם, ויעמוד השם הקדמוני, וכבוד אלוהי ישראל אליהם מלמעלה. כבוד אלוהי ישראל שיצא מבין הכרובים ועמד על מפתן הבית, עכשיו הולך ועולה על הכרובים. כן, ויצא כבוד השם מעל מפתן הבית ויעמוד על הכרובים. והכרובים מרימים את כנפיהם, והאופנים מתחילים להסתובב, ובפסוק י"ט, ויעמוד פתח שער השם הקדמוני, כבוד אלוהי ישראל מלמעלה, השם עובר לשער בית השם הקדמוני, לשער של בית המקדש. היא החיה שראיתי תחת אלוהי ישראל מן הדבר, וידע כי כרובים הם. עכשיו הבנתי שהם קרובים. מה זאת אומרת שהם קרובים? אתה מתאר אותם כקרובים. עכשיו הבנתי שזאת, מה שראיתי זה מרכבה. עכשיו הבנתי את כל המראה. מה זאת המרכבה הזאת? למה שמראה לי כבר בפרק א' את המרכבה המיוחדת הזאת עם הגלגלים, עם הכנפיים, עם המלאכים, עם הכנפיים, עם כל הקרובים האלה? זאת המרכבה. זאת המרכבה שהקדוש ברוך הוא הולך לעלות עליה. הוא עוזב את הקרובים של בית המקדש, יוצא מפתן הבית, עולה על הכרובים של המרכבה, והכרובים הולכים ולוקחים אותו מחוץ לבית. המרכבה הזאת זה המרכבה שבה השם עוזב את המקדש. זה התפקיד של המרכבה הזאת. נקרא עוד פסוק אחד. נקרא עוד פסוק אחד. נדלג, נדלג, נדלג את כל הפרק. סוף פרק א', פסוק ב', ויסעו הכרובים את כנפיהם, והאופנים לעומתם, וכבוד אלוהי ישראל עליהם מלמעלה, הכרובים מתחילים לעוף, וירא כבוד השם מעל תוך העיר, ויעמוד על ההר אשר מקדם לעיר. המרכבה נוסעת, ולוקחת את הקדוש ברוך הוא איתה, אל ההר שמקדם לעיר. מה זה ההר שמקדם לעיר? ההר שממזרחית לעיר? הר זיתים. נכון? זהו, וכאן נגמר המראה. מה שיחזקאל רואה, במראה הנבואה, השם הביא אותו לירושלים, הוא רואה שם את הצלים, את העבודה זרה וכולם שמה. והקדוש ברוך הוא הולך ועוזב את הכרובים ועולה על הכרובים
ועוזב את העיר. ורוח מסתני ותביאני כסדימה אל הגולה ומריב ברוח אלוהים, חוזר חזרה ומראה נבואה אל הבית שלו בבבל, ויען מעלי המראה שראיתי, ודבר אל הגולה את כל דברי השם שיחזר. מה שרחל יזכר ראה זה בעצם שהוא עוזב את ירושלים, עוזב את העיר. המרכבה הגדולה שהוא ראה בנבואת הקדושה שלו הייתה בדיוק למטרה הזאת. השם הולך לעזוב את העיר. השם הולך לעזוב את העיר. ומרכבה באה לקחת אותה. זה המונית שתיסה שתיקח אותו משם, תוציא אותו מירושלים. בעצם אפשר לסכם את כל הפרק הגדול הזה, מחטא עד י' א', משהו כזה, כן? שהוא רואה איך השם עוזב את העיר. על המרכבה. מתי זה קרה? מתי השם עזב את העיר? מתי זה קרה? שאומר, עם ישראל חוטא, פושע, נכסה אותו לגמרי, אני עוזב את העיר, לא רוצה להיות פה יותר. מתי זה קרה? מתי זה קרה? אז בואו נעשה עוד קפיצה אחת, וזהו. אני תראה לא אפיש אתכם, את פרק כ"ד. בסדר, אתם איתי עדיין? יש לנו עוד כוח? יש לנו קצת לדבר ואני רוצה להתיש אתכם. אתם רוצים שנחלק את זה לעשות פה ונמשיך פעם אחרת? כן. נמשך? פעם. לא יודע. אני לא רוצה שתפלו פה. מה? נמשיך? כן. טוב, אז אני מקווה שלא... טוב, נעשה את זה יותר מהר. פרק הבדל, זהו, זה הפרק האחרון שאנחנו נעשה פה את ה... להתמקד בספר, אני הייתי צריך לפרוש את כל המבנה של הספר, פחות או יותר, את הדברים המרכזיים, כדי שנבין מה קורה כאן. פרק ד', וידבר השם אליי בשנה השביעית, בחודש העשירי, בעשור לחודש נבל. אנחנו בשנה התשיעית, לפני החורבן, בחודש העשירי, איזה חודש? חודש טבת, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול, תשרי, חשוון, כסלו, טבת, בעשור לחודש. עשרה בטבת. בן אדם, כתוב לך את שם היום, את עצם היום הזה, שמח מלך בבל אל ירושלים בעצם היום הזה. היום התחיל המצור. כי לא יודע, אין לו מושג. לא מתקנים אותו אונליין. אני אומר לך, עכשיו התחיל המצור בירושלים. עשרה בטבת. הוא מקבל נבואה ארוכה מאוד על ירושלים, אני מדלג על כל הנבואה, ובעיקר אני רוצה להגיע לפסוק כדבר. כן? נבואה קשה על ירושלים, נמשלת פה לסיר, ואני אבשל את הסיר הזה עד שהסיר כולו יישרף. אבל אז הוא בא עם נבואה מאוד קשה ליחזקאל, אולי נבואה הכי קשה מבחינה אישית ליחזקאל. ויהיה השם אליי לאמור, בן אדם, הנני לוקח ממך את מחמד עיניך במגפה. אני לוקח את מחמד עיניך, אני אורד לך את מחמד עיניך, הכוונה היא לאשתו. ולא תספוד, ולא תבכה, ולא תבוד עם עתיך, יענק דום, נתיב עבר לא תעשה, פארך חבוש עליך, נעליך תשים ברגליך, ולא תעטה על שפן, ולחם אנשים לא תאכל. יקרה לך אסור נורא, אבל אתה לא מתאבל. אתה לא, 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 לא מוריד את הנעליים, לא עושה אבל, לא בוכה, לא תבוד עם עתיך, אתה לא מתאבל. ואם זה קורה? ודבר אליהם בבוקר, ותמות אשתי בארץ. ואז רות, כאשר צופתי. היה מנורא, כן, אשתו של יחזקאל נפטרה, נפטרת, בפתאום פתאומי, מגפה. שאומר, אתה לא מתאבל, אתה ממשיך כרגיל, כאילו לא קרה כלום. אמרו את זה מזועזעים, אשתך, איך אתה לא מתאבל? אמרו אליה, אבל לא תגיד לנו, מה אלה לנו, כי אתה עושה, מה הדבר הזה? אתה מתנהג ככה. אמר להם, דבר השם היה אליי לאמור. אמור לבית ישראל, כה אמר השם אלוהים, הנני מחלל את מקדשי, גאון וזכם, מחמד בניכם, ומחמד נפשכם, ובניכם ובנותיכם אשר עזבתם בחרי יפולו. עשיתם כאשר עשיתי, על שפם לא תעטו, ונחם נשים לא תאכלו, ופאריכם על ראשיכם, ונעליכם ברגליכם, לא תספדו ולא תבכו, ונמכותם בעוונותיכם, ונהנתם איש אל אחיו. תדעו לכם, דרך אגב, זה מה שאני עושה עכשיו, זה יקרה לכם גם כן. אתם גם כן תסבלו ממגפה קשה, ולא תתאבלו, למה לא תתאבלו? כי לא הולכים מזמן להתאבל. לא הולכים לתפנה את זה. אתם שם תצטרכו, מי שינצל מהמגפה, עוד אחר כך ילך לגלות, הכנעה לחורבן.
ויהיה חזקי לכם למופת ככל אשר תעשו בבואה וידעתם כי אני השם אלוהים. שזה יקרה, תדעו שזה קרה. זה הנבואה שמקבל יחזקאל, ומה שמחבר אותנו עכשיו לכל הסיפור, פה אנחנו צריכים כבר לסגור את המעגלים, זה הפסוקים הבאים. ואתה בן אדם, הלא ביום קרטים מהם את מעוזם, בסוס תפארתם, את מחמד עיניהם, את מסע נפשם, בניהם ובנותיהם, ביום שבו אני אקח להם את מחמד עיניהם, כמו שלך לקחת את מחמד עיניך, שהכוונה היא, ירושלים, בית המקדש, העם שנשאר שם, ברגע שאני חסר שם את ירושלים, ביום ההוא, יבוא הפליט אליך להשמות אוזניים, ביום ההוא יפתח פיך את הפליט, הוא תדבר ולא תעלם עוד. והיית עליהם למופת וידעו כי אני השם. עכשיו אומר השם יחזקאל, עכשיו היום אשתך מתה, מות אשת הנביא, ואני אומר לך, שכשיקרה, כל מה שאתה מנבא עליו, כלומר שיקיע חורבן, אז אני אפתח את פיך. נכון? כלומר, פה הוא מודיע לו על כאן. בפרק ה' הוא מודיע לו בפרק ל' ג' אנחנו פה בעשרה בטבת, לפני החורבן עשרה בטבת כשבא החורבן, נקרא זה לתשעה באב זה החורבן, זה לא שווה, זה כמה חודשים אחר כך כשיגיע הפליט, אז תוכל לדבר נכון, פה הוא מנבא, אומר לו שזה יקרה אבל הוא פה ניבא בפסוקים האלה לעם שהולך לרחוב ואני רוצה להגיד שבעצם מפה נסתם פי הנביא. זאת אומרת, שקראנו במבואת הקדשה שאתה, אני לשולחה אדביק את חיקיך ולא תהיה להם לי שמוכיח, לא כדאי שאתה לראות אותו בכלל, תנבא להם כל הנבואות האלה, עד כפתן כאן, אני סותם לך את הפה מתי הוא יפתח שוב? כאן באמת, מי כפתן את הלמד ג' אין לנו נבואה בכלל אבל הרמת זמן היה מקום עד הפעימה? שנה וחצי כן מפה עד כאן אין נבואות בכלל, מי כתה ללמד ג' אין נבואות מה זאת אומרת אין נבואות? יש עשרה פרקים בו באמצע אין נבואות לעם ישראל, מפה זה נבואות לגויים כלומר יחזקאל באמת סותם את הפה מכאן עד כאן אין נבואות לעם ישראל הוא אומר את זה מפורש בעצם כשאמרנו שאשתך תמות ואתה לא תספר, לא תספיד, לא תתאבל עליה הוא אמר לו הנה לוקח ממך את מחד עיניך במגפה לא תספוד ולא תבכה ולא תבוא תימתך תענק דום! תשתוק! תשתוק הכוונה היא אל תאבל אבל תשתוק הכוונה היא גם כן זהו, אתה לא מדבר יותר מפה מסתם פי אדם עד שיבוא חורבן, כשיבוא חורבן אתה תוכל לזה שתודה בסדר? עכשיו בערך בנינו את המבנה של הספר עכשיו נצא להבין מה קורה כאן בעצם כן, למה לסתום לנביא ליחזקאל את הפה? עד עשרה בטבת אתה יכול לדבר תנבא את כל הנבואות מפרק א' עד כ"ד 20 פרקים השלמים של נבואות שיחזקאל יוכיח וידבר וינסה עד עשרה בטבת כשהגיע עשרה בטבת אתה שותק אין מה לנבא יותר למה? אני רוצה לטעון שמה שיקרה בעשרה בטבת זה מה שיחזקאל ראה פה בפרקים חטא ב' השם עוזב את הלך. המראה הגדול שראה יחזקאל איך השם עוזב את הקרובים והולך למפתן הבית ומשם עולה למרכבה ונוסע עד הר הזיתים משם בדרך אל הגלות זה קרה בעשרה בטבת. עד עשרה בטבת יש עוד סיכוי אפשר עוד לתקן, אפשר עוד לדבר ברגע שהגיע עשרה בטבת והם ישראל לא תקן את דרכיו ולא שמע את דבר הנביא זהו השם עוזב את הלך. עכשיו אני רוצה להבין באמת למה למה עם ישראל לא נשמע על דבר? למה עם ישראל לא חזר בתשובה? הנבואה הזאת שאמרנו מקודם שהוא הגיע לירושלים זה בעשרה בטבת? תבוא אותה הרבה לפני אבל היא תיארה את מה שיקרה בעשרה בטבת זאת אומרת שבעשרה בטבת השם יצא מהעיר אבל עדיין היה מקדש עד החורבן כן, יש מקדש, הכל קיים מה טוענים העם? תכף יש פסוק אחד חשוב מאוד שקראנו את פרק ט' מה העם טוען? פרק ט' כשהוא רואה את כל התואבות בתוך בית המקדש אומר לו השם, פרק ח' פסוק י"ב זה חוזר כמה פעמים ואומר אליי, ראית בן אדם אשר זקני בית ישראל עושים בחושך איש בחדרי מסכיתו כי אומרים, אין השם רואה אותנו עזב השם את העם אתם יודעים למה ישראל חוטא? הוא אומר, זהו, השם עזב אותנו הרי מה הם רואים? עוד לפני עשרה בטבת
במשך כבר שנים ארוכות בבל כובש את ארץ ישראל. רוב עם ישראל מוגלה לבבל, הארץ כולה מושמדת, ירושלים נשארת בודדה, וגם שם הכל, הם אומרים שהכל הולך לקראת חורבן. הכל הולך לקראת חורבן, הכל מתפרק. אין ממשלה, אין שלטון, ירושלים מושמדת, האויבים מציקים, כל האויבים מסביב מתחילים כבר לכבוש את החימה. ארץ המתחילה להתפרק. יש ירושלים, יש מקדש, קטן וחלש, אבל כולם מרגישים שזה הסוף. למה? כי השם עשה את הארץ. אז השם עשה את הארץ. אם השם היה איתנו זה לא יכול לקרות. אם השם היה איתנו, הבבלים היו יכולים לכבוש אותנו. אם אנחנו הולכים ומתדרדרים עד כמעט כמעט לקראת חורבן, זה בגלל שהשם לא עזב אותנו. אז אם השם עזב אותנו, אנחנו גם עוזבים אותו. הוא עוזב אותנו, לא מגן לנו מצב. יש ירושלים, יש בית מקדש, אין השם. הוא לא איתנו. הוא לא איתנו, אז אנחנו עוזבים אותו גם כן. וממלאים את כל ירושלים בפסלים, אולי זה יעזור, עבודה זרה. ואומר להם יחזקאל, תחזרו בתשובה, אומרים איך? לא תיתכן דרך השם, הוא כבר לא איתנו, מה חזרה בתשובה? הוא עזב אותנו, אתה לא רואה שתור שהכל מתפרק? תור שהכל נגמר? הוא לא איתנו. אבל אומר להם יחזקאל, וזה כל השליחות של יחזקאל. השם עוד לא עזב אתכם. אתם כבר במשך עשרות שנים, לא יודע, עשרות, שנים רבות, מרגישים שהשם עזב את הארץ, אין סיכוי, תדעו לכם, השם עדיין פה. השם עדיין איתנו, בפנים, הוא בית המקדש על הכרובים. והוא אותנו, תחזרו בתשובה, יש סיכוי, לא תתכן דרך השם, דרככם לא תתכן, בדשו אתכם. הוא מחכה לכם. הוא מחכה לכם בית המקדש, שתחזרו בתשובה, אתם מרגישים שהכל מתפרק, אבל הוא איתכם עדיין, הוא לא עזב. ואתם חייבים לחזור בתשובה. כי מה לחזור בתשובה, הוא באמת יעזוב. הוא עדיין פה אותנו. אבל אתם לא תחזור בתשובה, הוא באמת יעזוב. וכשהוא יעזוב, אז באמת כבר הכל יתפרק. ויחזקאל כל חייו הולך ומקדיש לצעוק לעם ישראל, תחזרו בתשובה, תתקנו, יש אפשר להציל את זה, הוא איתנו, הוא לא עזב עדיין. והשם השם במרכבה, ומשם על הכרובים, וחכה, נו מה יהיה? אז איך מזמן, עד עשרה בצוות. תנסו, עם ישראל אומר, אין דבר כזה. השם עזב את הארץ, עזב אותנו, הוא לא איתנו. אין מה לחזור בתשובה, הכל נגמר. יחזקאל צועק, עוד לא נגמר, תעשו משהו. כן, אפשר להבין את שתי הנבואות של השם. הקדוש ברוך הוא שולח את יחזקאל נבואות סותרות. מצד אחד הוא אומר לו, בעלם תדבר איתם, תגיד להם שאני עוזב, תגיד להם שאני הולך, שאני לא איתם בכלל, אם ישמעו ויחדלו, לא יקשיבו לי בכלל, לא משנה בכלל, תגיד להם שאני הולך. נבואה שלו אומר לו, אתה צופה, תזהיר אותם, תזהיר אותם, אני עוד שנייה הולך. אתם מבינים? הוא אומר יחזקאל, תזהיר אותם, אני הולך, אני הולך, אני עוזב, אתם רואים? אני הולך. נו, שמישהו יעשה אותי. אתם מבינים? נבואה אחת אומרת, אני עוזב אתכם, לא אכפת לי מכם, בית מרי, אם ישמעו ויחדלו, אני הולך. שמעתם? אני הולך. שמעתם? נו, תעזו משהו, אני הולך. שמישהו ישקע מתחת למרכבה שלו, ישים את ההצעות שלו, תעזו. כאילו הנבואה הראשונה זה רק איום? הנבואה, איום! כדי שלא יקרה. כעוד שזה קורה. כן, מצד אחד, יחזקאל, תזהיר אותם כי הכל נגמר, מצד שני, רגע, עוד לא נגמר, תעזו משהו. כי אנחנו עכשיו כבר קרס, זה על סף של... אחרי שמוזב את העם. אז יש לך שנים ארוכות, יחזקאל מצא להוכיח את העם, והם לא מקבלים אותו. עד שמגיע עשרה בטבת. כשמגיע עשרה בטבת, באמת השם עוזב. הוא יורד מהקרובים, עולה על המונית, ונוסע, נוסע מזרחה. מזרחה לכיוון נהר הזיתים, יאללה. עד לבבל. וכשהשם עוזב את הארץ, נו, אז זה ברור שעכשיו יבואו כבר הבבלים ויעשו מצור והכל יתחיל. אבל המשמעות של המצור, זה לא שעכשיו התחילה המשמעות המלחמתית שעכשיו הבבלים הצליחו לעשות להקיף את ירושלים. זה, לא על זה אנחנו מתאבלים. לא על זאת, לא, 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 זאת משמעות של עצום. המשמעות זה מה שקרה, מה שגרם, זה מה שאפשר את זה. מה שאפשר לבבלים להגיע אז שבאמת השם עוזב את הארץ. אם עשרה בצוות כבר באמת, ברגע שהשם עוזב את הארץ, אין מה לדבר יותר. ותסתם את זהו. עד החורבן. כשהגיע החורבן, אני אפתח לך את הפה וכבר יש כבר תפקיד אחר. צריך כבר לנבא נבואות נחמה מפה עד סוף הספר. אבל מעשרה בטבת כבר הכל גמור. אבל הנבואה לא הייתה... הוא אמר לו לסתום את הפה שעדיין לא היה עשרה בטבת. לא, בסדר הזאת הוא אמר לו. בנבואה עשרה בטבת. לא, פה הוא אומר לו, ראינו שפה אמר לו, במצוא אחת תשע תסתום את הפה. אני אגיד לך מתישהו. מתי זה קורה פה? כן, הוא אומר לו, יענק דום, פה, כשהוא מתה אשתו, בעשרה בטבת. אבל בכ"ד הוא רק התנבא על עשרה בטבת, לא? לא, זה הפסוק הראשון בכ"ד.
ויבר השם אליי בשנה התשיעית בחודש העשירי בעשור לחודש למות. זה קורה בעשרה בית המות. בסדר? כן. אחר כך יכול לחזור על ההסבר איך הוא מקשר בין השם כי הקוד השם בעיר יש מה לתקן, יש מה לפעול. תגיד להם, השם עוזב, השם עוזב, השם עוזב. נכון? תצעק אליהם, עוד שזה יקרה. אז למה אתה צורך אליהם? כדי שיעשו משהו. אבל באיזשהו שלב, באמת השם יעזור. הוא מחכה עד הרגע האחרון, מרכבה מוכנה בכניסה לבית המקדש, המנה כבר מותנה, גלגלים כבר מתחילים לעבוד, השם עדיין הקרובים. אפשר לתקן את הכל. אבל בשר בטבת, הוא עוזב. כשהשם עוזב את הארץ, קודם כל. אני מכיר אתכם לקראת זה שהשם יעזוב את הארץ, כי כשהוא יעזוב את הארץ, הכל יגמר. כן. מה קורה בין הפרקים ג' לח' ובין ד'? אז בואו נסכם את זה. כל הפרקים האלה זה נבואות של יחזקאל, שהוא מתריע בעם, תחזרו, תחזרו, כי השם משיע עוזב את הארץ. אנחנו בנבואה העיקרית, הנבואה הארוכה והמשמעותית, אבל כל הנבואות הן עוסקות בזה. עד עשרה בטבת. מי כתב כבר אין נבואות שלו. זהו. מאשתו של יחזקאל מתה, והשם אומר לו, אתה לא מדבר יותר, עשינו את התפקיד שלך. ניסינו לעצור את המרכבה, אף אחד לא נשכב מתחת לגלגלים. אז אני עוזב. אחרי שהוא עוזב, מראה את הנבואות של יחזקאל לעם ישראל, עד החורבן. כשהגיע החורבן, שנה אחר כך, אז אפשר להתחיל לבין נבואות אחרות כבר, נבואות של נחמה. כל התפקיד של יחזקאל היה פה, עד קפטלת. מי קפטלת כבר, שולחן בלי כלחיקה. מה המקום של הנבואה הראשונה? היא כאילו באה להקדים את מה שיהיה אחרי זה? הקדשה? כן. להגדיל להחזיר מהתפקיד שלך. לא, הנבואה הראשונה שהוא כביכול קורא. כן. הוא אומר, אם לא אחזרו תשובה. זה הנבואה, תגיד להם, אני עוזב! אבל מקדים את מה שיהיה אחרי זה? זה כל הנבואה. מה היא באה לפני? זה נבואה את הקדשה. מה התפקיד שלך לעשות? בכל ה-20 פרקים הראשונים. בכל הנבואות הראשונות. מה התפקיד שלך? להגיד להם, אני עוזב את הארץ. אני עוזב, לא אכפת לי מכם. אני עוזב, אני עוזב, אני עוזב. אני עוזב, וכל מה מסתכל אחורה, לראות אם מישהו רוצה לך. נכון? ואחרי זה הוא אומר לו בפועל מה לעשות. וזה מה שהוא עושה. אחרי זה, עם הרבה נבואות, שבעצם זה פירוט. הוא בלע את המגילה, נכון? בפרקים הראשונים. כאילו המגילה שאמרה לו, הכילה את כל הנבואות שלו לעתיד. אבל פה, במאה כל הפרקים האלה, הוא ינבא את הנבואות שלו. וכל הנבואות באות להתריע, עוד שנייה שהם עוזב את זה. אם לא תעשו משהו. אז למה יש את נבואות לצופי בהם זו? זו הכפילות של המשמעות. אני עוזב! ואני מסתכל לראות אם מישהו עוצר אותי. נכון? השם עוזב את הארץ, ולא אכפת לי מכם, ואם תשמעו ותחדלו, והשם עוזב, השם עוזב! אבל תשאי, נו, אז תעשו משהו? נכון? הכפילות הזאת בדיוק, זה התפקיד המורכב של יחזקאל. כן. אפשר להגיד שהתפקיד של ירמיה היה גם דומה לתפקיד של יחזקאל? ירמיה זה... ירמיה זה יודע מתמוד. משהו אחר. גם כאילו, זה נדע על חורבן. נכון, אבל הוא כבר שלב אחר. שלב אחר. טוב, אני רוצה עוד משפט אחד להגיד. השם עוזב את ירושלים בעשרה בטבת. עם ישראל חושב שהוא עזב לפני כן, עזב השם את הארץ. יחזקאל אומר, הוא עוד לא עזב, הוא עוד לא עזב, לא תתכן דרככם, אתם טועים. לא, הוא כבר עזב, הוא עוד לא עזב, תעשו משהו. לא עשו. בעשרה בטבת, באמת השם עוזב את הארץ. עלה למרכבה ונוסע לבבל. אני רוצה להגיד עוד משפט אחד. עשרה בטבת נקבע כיום הקדיש הכללי על... לשואה של הדור האחרון. אז המרכבה נסעה באמת לפני 2,000-3,000 שנה, 2,500 שנה, נסעה מירושלים לבבל, השם עזב את ביתו, עלה למרכבה ונסע והשאיר את הבית לבבלים. מרגיש שהבבלים כבר מגיעים, אחרי שהשם עזב את הבית כבר כל גמור. והמרכבה נסעה מירושלים והייתה עם עם ישראל שם כל הזמן. באותה מרכבה נסעה עוד פעם, עוד פעם אחת בהיסטוריה המרכבה הזאת נסעה, אבל פעם הכיוון ההפוך. היא הייתה כל השנים, במשך אלפי שנים היא הייתה בגלות עם עם ישראל, וכל צרתם לא צר, והקדוש ברוך הוא נמצא עם ישראל גם בגלות. אבל הייתה עוד פעם שהמרכבה נסעה. השם עלה למרכבה ואמר, שלום, אני עוזב. אני עוזב את הגלות ונוסע לארץ ישראל. כשהשם עוזב את הגלות ועולה למרכבה ונוסע לכיוון ארץ ישראל, אתם צריכים להצטרף. כי אם המרכבה נסעה ותישארו שם, אז יקרה מה שקרה
כשעזב את ירושלים בפעם הראשונה. לצערנו, לא הרבה שמעו את הקריאה של המרכבה. לא הרבה שמעו את הנסיעה של הקדוש ברוך הוא כשהוא התחיל לעלות לארץ. היו ניצנים, היו סימנים לזה. לא הייתה נבואה, אבל היו לנו הרבה סימנים. לראות שהנה, השם עוזב את הגלות, עולה למרכבה וחוזר חזרה לבית שלו. לצערנו, לא שמעו את המרכבה. אם היינו שומעים את המרכבה, דברים היו נראים אחרים. עד היום אנחנו צמים את עשרה בטבת, שזה יום שקורא לנו להקשיב איפה הקדוש ברוך הוא נמצא. איפה הוא נמצא, איפה המרכבה שלו, היא כבר נמצאת בארץ, היא כבר פה, היא הגיעה לכאן. יש פה דרישה, תהיו איתי. לא עזר השם את הארץ, אנחנו פה, אני איתכם. הייתי איתכם בירושלים, הייתי איתכם בגלות, חזרתי איתכם לכאן. אנחנו צריכים להמשיך לשמוע את המרכבה, לראות לאן הקדוש ברוך הוא נמצא, לאן הוא, איפה הוא נמצא. כן, זה עיקר את המשמעות של החורבן. לא אם ירושלים, בית המקדש קיים או לא קיים, זה חשוב, אבל זה לא העיקר, העיקר זה איפה הקדוש ברוך הוא נמצא. כשהוא חוזר לביתו, אז אנחנו צריכים להצטרף אליו ולהבין שכמו שבעשרה בטבת הוא עזב את ירושלים, עשרה בטבת גם יכול להחזיר אותו לירושלים. אנחנו חוזרים ואנחנו שומעים את המרכבה, מצטרפים אליו ומחכים שיחזור בצורה שלמה לירושלים, ואת עשרה בטבת נהפוך ליום מצום ליום שמחה וששון. במהרה בימינו.